שלום לכולם, האם נלמד התנא היומי ליום ג' טבת שנה פשוטה, זאת חנוכה, אמצע פרק ו' בספר התניא, עד סיומו בעזרת השם. בפרק הקודם, אדמור הזקן, בשיעור הקודם, אדמור הזקן הסביר לנו את צד הקדושה. צד הקדושה, השראה מקדושתו של הקדוש ברוך הוא, כפי שיתאר אדמור הזקן בהמשך, ממהותו ועצמותו בכבודו ובעצמו ממש, הוא בעצם לכל מחשבות הדיבורים מעשים, שבטילים לפני הקדוש ברוך הוא בין בכוח בין בפועל. אדמור זקן הסביר לנו עכשיו מה זה צד הסדרה, הצד האחר, מאיפה היא מקבלת את חיותה וכיצד, והמורכבות שלה. אומר אדמור זקן, אבל כל מה שאינו בטל אצלו יתברך, אינו בטל הקדוש ברוך הוא, אלא הוא דבר נפרד בפני עצמו, זאת אומרת, הוא מחשיב את עצמו כנפרד, אינו מקבל חיות מקדושתו של הקדוש ברוך הוא מבחינת פנימיות הקדושה ומהותה, ועצמותה בכבודה ובעצמה. אלא מבחינת אחוריים. זאת אומרת, מצד, החיות שעשית האח מקבלת נקראת בחינת אחוריים לקדושה. ולא רק שמצד אחוריים, אלא גם החיות הזאת היא, שיורדים מדרגה למדרגה, רבבות מדרגות בהשתלשלות העולמות דרך הילה ועלול וצמצומים רבים. זאת אומרת, לא רק שזה מבחינת אחוריים, אלא שגם החיות הזאת היא הולכת ומתמעטת. ישנם שני סוגי נתינה, יש נתינה באופן של פנים בפנים, הנתינה הזאת יוצרת קשר בין הנותן למקבל, הנותן מתגלה לפני המקבל, המקבל מרגיש קשר לנותן, זה נקראת השפעה באופן של קדושה, בחינת פנים. יש השפעה שנקראת בחינת אחוריים, יש נתינה בחינת אחוריים, שנתינה הזאת היא כאילו נתינה שבלית ברירה, והיא לא יוצרת את הקשר בין נותן למקבל, המקבל לא מרגיש ולא מתגלה אצלו הנותן. ממילא אין כאן קשר. קורא אדמור זה כן, הנתינה, השפעת החיות לסדרה אחת, השפעה מבחינת אחוריים, ולא רק מבחינת אחוריים, אלא שגם זה יורד ומתמעט האור הזה, מיעוט אחר מיעוט, ויש שני אופנים של מיעוט. יש אופן אחד שנקרא השתלשלות העולמות דרך הילה והעלול, הכוונה מירידה למדרגה למדרגה, שנקרא שהמדרגה הקודמת היא סיבה למדרגה הבאה. האור הולך ומתמעט בערך אחד לשני. יש אופן ירידה נוסף, שגם פה האור עובר זה, וזה נקרא אופן של צמצומים. אור שעופר אופן של צמצומים, הכוונה שהאור יורד באופן קיצוני מול הדרגה הקודמת. כל כך, עד שנתמעט כל כך האור והחיות מיעוט אחר מיעוט, עד שיכול להצטמצם ולהתלבש בחינת גלות תוך אותו דבר. מה הכוונה להתלבש בחינת גלות תוך אותו דבר? על דרך שהבן אדם נמצא בגלות, הוא משרת בעצם את מי ששווה אותו. כל הכוחות שלו, כל היכולות שלו, כל הדיבורים שלו, בעצם מוקדשים למען אותו אחד ששווה אותו. זה נקרא מבחינת גלות. גם יכול להיות מצב שהחיות של הקדושה, הולכת ומשתלשלת ויורדת, אמנם בחינת אחוריים, מיעוט אחר מיעוט, עד שהיא מתלבשת בדבר שכזה, שכל הדבר הזה בעצם מתנגד לבחינת הקדושה, לרצונו של הקדוש ברוך הוא. בחינת גלות תוך אותו דבר נפרד, לאחריתו לקיימו מעין ליש, לא יחזור להיות עין ואפס כבתחילה מקודם שנברא. המיעוט שמדובר פה, הכוונה מיעוט ההתגלות של החיות של הקדוש ברוך הוא. כאשר החיות ניתנת באופן גלוי, אז המקבל מרגיש את הקדוש ברוך הוא. אז הנתינה הזאת, ההשפעה הזאת, יוצרת משיכה לאלוקות, משיכה לקדוש ברוך הוא, משיכה לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא פה, בעולם הזה, אצל המקבל. מצד שני, השפעה באופן של מיעוט הגילוי, יוצרת מצב שהמקבל לא מרגיש את המשפיע, לא מרגיש את הנותן, ולא מרגיש שבעצם חיותו ניתנת מאת הקדוש ברוך הוא, והיות והחיות הזאת היא מסתתרת, עד כדי כך שהוא יהיה מקור של התנהגות נגד השם. אני לא מרגיש את השם. אני לא מרגיש את השם, מרגיש נפרד מאת השם. ממילא, אם אין, לא מרגיש את השם, לא מרגיש נפרד מאת השם, לא מרגיש את קיומו, לא מרגיש את השפעתו, אז זה הסיבה שגורמת לעשות את רצונו של המקבל, ולא רצונו של הנותן. ולכן נקרא העולם הזה, ומלואו עולם הקליפות והסתרה אחת. ראית והקדוש הוא ברא את העולם הזה באופן שירגיש את עצמו, ירגיש את האישות שלו, וירגיש שהוא נפרד מעת הקדוש ברוך הוא, בעצם זה עולם של קליפות וסתרה אחת, ולכן כל מעשה העולם הזה קשים ורים וקשרים גוברים בו, מצד בריאתו הוא נברא באופן שכזה שהוא ירגיש את עצמו, ולא את הקדוש ברוך הוא.
כמו שכתוב בעץ חיים שם מבית, סוף פרק ד'. אומר אדמור זקן בהגעה, כל זה, העולם הזה קשה, מעשים לעשה העולם הזה קשים, והרי הוא מלא קליפות, למרות, אימיות, למרות שבתוכו, איזה ספרות העשייה הקדושה. הרי בתוך העולם הזה, העולם העשייה הגשמית, יש מה שנקרא, דרגה שנקראת עשר ספרות העשייה הקדושה, עשר ספרות רוחניות. וכמו שכתוב בעץ חיים שם עם גיבלו, בתוך עשר ספירות דעשייה אלו, הן עשר ספירות מלובשות, עשר ספירות דה עולם היצירה, שמעליו. בתוכם עשר ספירות דה בריאה, בתוכם עשר ספירות דה צילו, שבתוכם אורנסון ברוך הוא, נמצא אורנסון ברוך הוא, מלא כל הארץ על הזו התחתונה, על ידי התלבשותו, בעשר ספירות דה בעולמות הביאה, כמו שכתוב בעץ חיים שם עם זין, פרק ב', ספר גלגולים, פרק חף. זאת אומרת, אולי אנחנו נפרט קצת, הכוונה פה אומרת שבעצם עולם הצילות, כן, ההשפעה האלוקית של עולם הצילות, ירדה והצטמצמה בשביל לברוא את עולם הבריאה. שיהיה עולם הבריאה, שיווצר עולם הבריאה. ההשפעה הזאת, מה הכוונה? ירדה והצטמצמה, זה כאילו שהיא התלבשה בלבוש שמוריד את הגילוי שבה, מעלים אותה. והלבוש הזה בעצם הוא המהות של עולם הבריאה. העולם הבריאה עצמו גם כן התלבש בלבוש חדש, והלבוש החדש הזה בשבילו היא ירידה, שמסתירה מעלימה אותו, והלבוש הזה בעצם הוא נקרא עולם היצירה. עולם היצירה גם כן התלבש בלבוש, שבשביל ליצור את המצב הרוחני האלוקי של עולם העשייה. ועולם העשייה הזה, עשר דרגות בעולם העשייה, גם כן התלבשו בתוך עולם העשייה הגשמי. יוצא שבעצם, בכל דרגה שנמצא פה בעולם, מסתתרות פה בעצם כל הלבושים של כל העולמות. הצילות מלובש בבריאה, בריאה ביצירה, יצירה בעשייה, והעשייה הרוחנית בעשייה הגשמית. יוצא שבעצם בסופו של דבר, הרי מה מתלבש בעולם הצילות? אור סוף ברוך הוא. יוצא שהקדוש הוא נמצא בכל דבר, בכל מקום, בכל, אפילו בדבר, אפילו בסתרה אחת. עם כל זה, באים אומרים, העולם הזה מעשה, העולם הזה קשיב רעים. למרות שהקדוש נמצא בכל דבר. מצד שני, כל הרעיון שהקדוש נמצא בכל דבר, אומר שזה העבודה שלנו של לגלות בכל דבר בעולם, שבעצם המטרה שלו והתפקיד שלו לקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, ואין עוד מלבדו, מלבד הקדוש ברוך הוא. ממשיך את מוזה, כן, לתאר את המורכבות של הסתרא אחא. אומר את מוזה, כן, אל שהקליפות, הסתרא אחא, הן נחלקות לשתי מדרגות, זו למטה מזו. עכשיו אדמור זקן יפרט את המדרגה התחתונה במעלתה, בחשיבותה, בריחוקה מהקדושה, המדרגה התחתונה בסתרא אחא. אומר אדמור זקן, המדרגה התחתונה היא בעצם שלוש קליפות הטמעות ורעות לגמרי, ואין בהן טוב כלל, נקראו במרכבת יחזקאל רוח שערה וענן גדול, בגומר, שם מופיע עוד תיאור שגם ואש מתלקחת, וזה בעצם נקראים שלוש קליפות הטמעות לגמרי שהן בין טוב כלל, וכל השפעת החיות שלהם היא השפעת חיות לדברים שבעצם אין בהם טוב כלל, ומפרט את מור הזקן. ומהם, מאותם קליפות, נשפעות, נמשכות, נפשות כל אומות עובדי גלולים, כל אומות העולם, וקיום גופם, גם הגוף של הגוי, למרות שהוא נדמה בחומריותו לגוף של היהודי, מקורו של הגוף של הגוי משלוש קליפות הטמעות. החיות שמקיימת אותו היא משלוש קליפות הטמעות, שמעלימה ומסתירה על הקדוש ברוך הוא. וקיום גופם ונפשות כל בעלי חיים הטמעים ואסורים באכילה, החי האסור באכילה, וקיום גופם וקיום וחיות, כל מאכלות אסורות מהצומח, פה אדמור זקן לא הזכיר את הנושא של נפש, היות ואי אפשר להגיד על צומח שיש לו נפש, לכן הוא מסתפק, קיום גופה וקיום החיות, כן יש לו חיות, שכל מאכלות אסורות מהצומח, כמו עולה וכלי הכרם וכולי, כמו שכתוב בעץ חיים שם מ"ט, פרק ו', כל הדברים האלה, מצד דב ובריאתם, הם בעצם מקבלים את החיות משלוש קליפות הטמעות על מדרגה התחתונה שבסתרא אחא. ממשיך אדמור זה כן ואומר, וכן קיום וחיות כל המעשה, דיבור ומחשבה של כל שעשה לא תעשה, ואנפיהם כמו שכתוב שם, סוף פרק A בעץ חיים. זאת אומרת, אדמור זה כן בא ואומר, שגם המחשבה דיבור ומעשה, של כל שעשה לא תעשה ואנפיהם, מקבלים את החיות מצד הסתרא אחא. בפרק ד' הסברנו על מעלת הלבושים של נפש אלוקית,
שאומנם נפש אלוקים מצד עצמה יכולה להיות במדרגה של קל בשקלים, אבל אם היא תעסק בשבת דיבור מעשה של תאים מצוות התורה, היא תתאחד עם הקדוש בכבודו ובעצמו ממש. זאת אומרת, יוצא שמעלת הלבושים על מעלת הנפש, כי הנפש מצד עצמה לא יכולה לעשות את זה. הנפש מצד עצמה היא אומנם נפש אלוקית במדרגה התחתונה. אבל על ידי מחשבת דיבור מעשה של תאים מצוות התורה, היא מתאחד עם הקדוש בכבודו ובעצמו ממש. גם פה הדבר הזה כן מתאר את הגריעות של המחשבת דיבור מעשה של הנפש בימית. שכאשר הנפש בימית מצד עצמה, כפי שיפורד הפרק הבא, היא שייכת למדרגה הגבוהה בסדרה אחת, קליפת נוגה. אבל כאשר הלבושים שלה, עם מחשבת דיבור מעשה, הם בשסה לא תעשה, הם נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא, הרי הלבושים האלה של הנפש בימית, של היהודי העוסק בהם, הם מחברים אותו לשלוש קליפות התנאות לחלוטין. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יתגלה אלינו ויאיר לנו, ונפור את כל מעשה העולם הזה, הקשים ורעים, לגילוי אלוקות, לגאולה שלמה, ויתגלה שאין מלבדו, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד במהרה בימינו. אמן.